רק להסתכל עליו מבחינה רוחנית, היית רואה אור גדול. אנשים שהיה להם ניסים ונפלאות, היו מסתכלים על הרב כדורי, באים ומסתכלים עליו, כבר היו רואים ישועות. לפני 38 שנה, אבא שלי נהרג בפיצוץ מחריד בירושלים. אנחנו היינו ילדים יתומים שגדלנו, והרב כדורי אימץ אותי אליו כבן. קירב אותי מאוד מאוד אליו, כל יום היה מדבר איתי, הייתי בא אליו, הייתי חבר טוב של הבן שלו, הרב דוד כדורי, וגם של הנכד, הרב יוסף כדורי, שהוא היום ממשיך דרכו של הרב בישיבה הקדושה. והייתי כל הזמן נמצא אצל הרב, ככה התקרבתי לרב. כל היום שואלים אותי אנשים, איך זה להיות עם הרב כדורי? ואני מספר להם, אני אומר להם, הלוא היום יש כל מיני אנשים שקוראים לעצמם מקובלים ואומרים, זה עושה פעולות כאלה, זה מסתכל עליך ככה ואומר לך ככה. אני אומר להם, הרב כדורי לא היה צריך לספר עליו סיפורי ניסים. מסתכל על איש קדוש, איך שהוא היה מתפלל, בתפילה שלו היה מתפלל צעד אחר צעד, היה שם את האצבע שלו, והיה מסתכל צעד אחר צעד בתפילה, מילה במילה, מילה במילה. הוא היה איש קדוש, פשוט להסתכל, היית רואה עמוד ענן עומד מעליך. הרב כדורי היה קודש קודשים, זה אדם שהיה יושן בין שעה לשעתיים בלילה, אבל היה יושב ולומד כל היום, כל כולו זה היה קדושה. היה כל היום גם צוחק, לא עניין אותו שום דבר בעולם הזה, רק שמחה, תורה ועוד תורה ועוד תורה ואיך לעזור לאנשים. פעם אחת ראיתי את הרב כדורי נכנס לחדר וצוחק, צוחק, צוחק. אני אומר לו, כבוד הרב, למה כבודו צוחק? הוא אומר לי, אני עכשיו גורם על ידי שאני שמח, על ידי שאני צוחק, אני, כל קירות ביתי יעידו, אני כל הזמן שומע, אדם זה חולה בסרטן, זה אין לו ילדים, זה כל אחד בא ובוכה, מוריד את הדמעות שלו כאן. על ידי השמחה שעכשיו אני משרה במקום, אני ממתק ומביא את הכל לנצוצות, הדמעות לנצוצות של שמחה, כדי שיוכלו לזכות מי בילדים, מי שחולה במחלות קשות, שיהיה לו רפואה לא ידוע, של הרב כדורי. היה מאות סוגי קמיעות שהוא הכין אותם, שקיימים אצלו, עוד מזמן רבי יהודה פתאי, והוא חקר אותם, אחד לאחד, שמות המלאכים הממונים על אותו דבר. בבא סאלי היה לו דירה בירושלים, במטסדוף שלו, והיו מגיעים מישיבת המקובלים של חסדי יוסף, של הרב יוסף דויץ'. והרב כדורי היה נמצא שם, לומדים כל הלילה, עושים תיקון גדול לעם ישראל, להצלחת כעם ישראל, עושים סעודה, והרב כדורי והרב בבא סאלי היו מחליפים ביניהם, זה היה נותן לו ערק, בבא סאלי היה נותן לרב כדורי ערק, מבורך. והרב כדורי ידוע שהיה מושך את הרגליים שלו אחרי המקווה כל יום בערק. והרב כדורי היה מחזיר לו ביין מבורך שהוא היה מברך לכבודו של הבבא סאלי. היה לו קשר מיוחד גם כן עם הרב שרבי, שהרב שרבי אמר שהקמיע של מומחה שאפשר לשאת אותו בשבת, ככה גם יצא פסק הלכה של הרב עובדיה, אחרי הקמיע שהוא נתן לו כשהרב עובדיה היה חולה בלב, הרב כדורי כתב לו קמיע מיוחד על קלף לרפואתו, ואמר פסק שהקמיע של הרב כדורי זה נקרא קמיע מומחה, מותר לטלטל אותו בשבת. אני לא צריך לספר לציבור מי זה היה הרב כדורי, כי אנשים ראו ניסים ונפלאות, רבבות, רבבות סיפורים של ניסים ונפלאות.